שבז דף מ"ו, השיר מתחיל בעזרת השם, סוף הדף הקודם, שלוש שורות מלמטה ותיימא מ"י. למדנו בשיר הקודם, מחלוקס, רי שלוקיש ורבי יחנון. רבי יחנון אומר, כל מנורה, אפילו מנורה קלה, אסורה בטלטול בשבת. רי שלוקיש אומר, תלוי. מנורה כבדה, שניתלת דווקא בשתי ידיים, אסורה בטלטול בשבת, מנורה קלה, ניתלת בידו אחת, מותרת בטלטול בשבת. מבררת עכשיו הגימורי מה טעם איסור המוקצה במנורה. ותאי ממי? רבי ורב יוסף דאמר את רבי היו. אויל ואודום כאיביה לא מוכים. כיוון שאדם בדרך כלל לא מזיז את המנורה ממקומה, אם מוקצה היא אסורה בטלטול בשבת. רומא לאבי לרב יוסף, כל דבר שאדם לא מזיז בדרך כלל אסור לטלטל אותו בשבת. והרי קילס חסנים דאודום כאיביה לא מוכים. מה זה קילס חסנים? אומרה שהיו עושים כזה אוהל סביב המיטה. זה היה בנוי מכך שבראש המיטה היה באמצע, באמצע הראש היה מוט, וכנגדו ברגלי המיטה היה גם מוט, מעליהם היה מוט, ואז היו שמים יריעה שהייתה משתפלת בשיפוע סביב המיטה. ועומר שמי משום רב חייה, חסנים, מוטר לנטו איסו ומוטר לפרקו בשבס. אין איסור משום אויל לפרוס את היריעה ולפרק אותה. למה? כי הכלל הוא איסור אוהל דווקא אם יש בו רוחב טפח למעלה, ובזה אין רוחב טפח כי זה מיד משתפע, ממילא בשיפוע אין איסור של אוהל. נכון שאין איסור של אוהל, אבל אף אדם בדרך כלל לא מזיז את, זה, איזה, מזיז את זה מהמקום כל השבוע, ולשיטתך כל דבר שאדם קובע לו מקום הוא מוקצה. אלא אומר הבעיה, לא זו הטעם שאסור לטלטל מנורה, אלא כך, בשל חוליס מדובר במנורה שעשויה מחוליות. חוליות חוליות. וזה אסרו בטלטול בשבת, שמא היא תיפול בשעה שהוא יטלטל אותה, והיא תתפרק, והוא ישכח, הוא יטה, והוא יבנה אותה מחדש, ונמצוא אוי סקלי, מתחייב משום מה כבפטיש. שואלת הגימורי יוכב הייתה מדרבשים בלוקיש דשורי במנורה קטנה? אם מדובר בחוליות, מה מד זה משנה קטנה או גדולה? עונה הגימורי, מהי חוליוס? כאין חוליוס. דאיס בו חיתקה, יש בה חיתוכים מסביב. היא דומה כאילו שהיא עשויה מחתיכות, בעצם היא עשויה בקשה אחת. רק עשו ליופי שהחיתוכים נותנים הרגשה כאילו שזה עשוי מחתיכות חתיכות. והגמרא מסבירה, אילקוך. חוליויס, אם היא עשויה באמת מפרקים מחוליות להיות, בין גדוי בין קטנו, אסורה לטלטולו לכל על מהשמה תיפול ויבנו אותה מחדש. גדוי לו דאיס בו חידקה. אסרו גזירו אוטו גדולדו חוליוס. בדרך כלל גדולה לא עושים אותה מקשה אחת, עושים אותה חוליות. ולכן אסרו גם, אם היא עשויה במקשה אחת, עם חידקה, עם חריצים, שלא יטעו ויבואו להתיר גם זו שעשויה חוליות. זה אומר יש לוקיש. לא, טלס בשתי יודו שעושה בדרך כלל, אותה בדרך כלל עושים חוליות, אסור גם אם עשו אותה במקשה אחת, אבל יש בה חידקה. כי פליגי רבי יוחנן רבי בלוקיש... בקטנו, שבדרך כלל עושים אותה מקשה אחת ולא מחוליות, דאיז בו חיטקה. מרסו והרבי יוחנן אומר לגזרינן, אפילו שבזה לא מצוי שייטוש, שהיא עשויה של חוליות, כי בדרך כלל עושים אותה מקשה אחת, בכל אופן גזרו. בכל מנורה שעשויה כאין חוליות עם חריצים גזרו. ומרסו והרבי שימלוקיש, אבל לא היא גזרינן, בקטנה לא גזרו רק, רק בגדולה. על קופרוני, מה למדנו? שרבי יצחוק ברבי יוסף מעיד שרבי ירחנון פסק במוקצה הלא חקר רבי יהודה. שואלת עכשיו הגימורי, ומי אומר רבי ירחנון, אוכי? ואומר רבי ירחנון הלא אה חקר סתם משנה. היכן שנשנית משנה בסתם? בלי שם, הלא אה חקר משנה זו. רותנעל למדנו משנה בכלים, והוזכרה המשנה הזו בדף מ"ד עומד בייז מוכני שלו עגלה שיש לה גלגל, בזמן שהיא נשמטס, היא נחשבת לכלי בפני עצמו, וממילא אין חיבו לו לעניין טומה, כשהגלגל נטמע, הגלה לא נטמאת, וכן להפך, והיא נמדדה סימו, באים למדוד את העגלה, האם מכילה הרבה עם שאו, והיא לא מקבלת טומה או שלא, לא מודדים מיחד איתה גם את הגלגל, והיא מצל אסימו בואי למס, כמו שדיברנו שם, אם העגלה נוסעת על קבר, ויש כלי שמעל הגלגל, הגלגל לא מציל, כי הוא עצמו מקבל טומה, כמו שלמדנו שם ואין גויררין אויסו בשבס בזמן שיש אלוהו מויס כי בוסיס למויס. משמע דווקא בזמן שיש אלוהו מויס. או אין אלוהו מויס שר יהיה בטלטול ואף על גב דאב ועלי בן אשמושס. אפילו שבין אשמושס היו מונחים מעות על הגלגל, אם באמצע שבת המעות נפלו, מותר לטלטל את השידו בשבת. למה? אם רבי ירחנון פוסק כמו רבי יהודה לפי רבי יהודה, רבי יוחנן פוסק גם כסתא המשנה. סתא המשנה כתוב כאן שמותר, למה? לפי רבי יהודה מיגודיס קצולי בן אשמושס. בן אשמושס היה אסור לטלטל את העגלה כיוון שהיא בוסיס לכסף. קר גם כל השבת, אפילו שעכשיו היא לא בוסיס. מיגודיס קצולי בן אשמושס, קצולי כולי יוימי. עומר רב זירה. תהי משנוסנו תעמיד את המשנה שלו יהיו מויס כל בנאש מושס. שלו יליש בויר דבור ראשי רבי יחנון כדי שיתאימו דבר רבי יחנון שמצד אחד פסק כרבי יהודה. ומצד אחד אמר כללה לא חכה כסתם משנה. תפרש את המשנה כך. אין גויר בשעבס בזמן שיש אלוהם מויס מה הכוונה יש? בזמן שיש בנאש מושס אלוהם מויס אסור לגרור אותה כל השבת. לא משנה אם עכשיו יש אלוהם מויס או לא. כדי לקיים את דבור רבי יחנון אומר רבי שעה בלוי, פעם אחס הולך רבי לדיוספרה, שם מקום, והוירו במנוירו כרבי שמעון בנר. עכשיו צריך להבין מה היה כאן. האם, האם היו כאן שתי הוראות? או רק הוראה אחת? היבוי לא אוירו במנוירו כרב שמעון בנר לתרא? הוא אמר כך, רב שמעון בנר. נר ישן, בשעה שהוא לא דולק, מותר לטלטל אותו בשבת. קר גם, הוא פסק ליה מנורה. לעניין מנורה שלמדנו מקודם, מנורה שיש בה חריצים, שהיא נראית כמו מנורה של חוליות. למדנו שבגדולה לכול עלמא אסור, בקטנה מאחלוי כס ושלוקי של רבי יוחנון, רבי הורה להטו, לטלטל מנורה של חיתקה. כמו שרב שירי מתיר בנר, כך הוא הורה לגבי מנורה. אוי דילימי היו כאן שתי הוראות. אוי רובי מנוירו לאי סורי. מנוירו שיש בו חיתקה, הורה לאי סורי. לא ברור האם הוא הורה כמו רבי יוחנון שגם קטנה, או כמו רבי שלוקי גדולה הקופונים אוירו רו לאיסו, וכרב שמע בנר ליתא לעניין נר הוא פסק רב שמען, שנר ישן, בשעה שהוא לא דולק, מותר לטלטל אותו בשבת. מה, היה, מה הייתה ההוראה? תיקו, נשאר בספק, מה הייתה ההוראה של רבי, האם הוא היכן שתי הוראות או הוראה אחת. מספר את הגימור רב מלכיה איקלה לבי רב שמלוי, הוא התארח אצלו בשבת. וטילטל שרגה, הוא טלטל נר אחרי שקבע. אפילו שבכניסת השבת הוא דלק, למה הוא סבר כמו רב שמן? ואי קפד רב שמלויק הוא סבר שהלוך כרב יהודה. אותו דבר היה עוד מעשה רב יוסי גלילואי. אי קללה אסרי דרב יוסי ברבי חנינא. טילטל שראגה אחרי שקבע כיוון שהוא סבר שהלוך כרב שמן, ואי קפד רבי יוסי ברב חנינא כיוון שהוא סבר שהלוך כרב יהודה. רבבו הוא, כי אי קללה אסרי דרבי ישועה בן לוין, שהוא פסק כמו רב שמא כמו שלמד בדף הקודם, ומטלטל שראגה הוא טלטל נר אחרי שקבע. כי אי כלל העשרי דה רבי יחנון, שהוא פסק, כמו רבי לא יהודה, לא יבין את אלטל שראגה. שואל את הגימורי, מו נפשך? אי כרבי יהודה סבירלי לרבה בואו, לבית כרבי יהודה בכל מקום. אי כרב שמן סבירלי, לבית כרב שמן בכל מקום. עונה הגימורי, לא אי לום כרב שמן סבירלי, ולכן במקומו של רבי שעה בלוי, הוא יקל, ככה סבר להלוכי. ומשום כבוי דה רבי יחנון, הוא דלה ויוביד. כשהוא הגיע למקומו של רבי יוחנון הוא החמיר על עצמו משום קבוידו דר רבי יוחנון שהוא פסק כמו רבי יהודה. אומר רש"י להפך אי אפשר לומר. אי אפשר לומר שהוא סבר הלכה לא כרבי יהודה ולכן כך הוא נהג בהשריד הרבי יוחנון וכשהגיע למקומו של רבי ישעיה בלוי משום קבוידו הוא הקל על עצמו. אדם לא יכול להקל על עצמו לעשות איסור שלשיטתו זה איסור משום של חוכם. הוא יכול להחמיר על עצמו לא להקל על עצמו. אומר רבי יהודה שרגא דמישחה לטלטולה. נר של אחרי שקבע, אפילו שבכניסת השבת דלג בו נר, מותר לטלטל אותו בשבת, כמו רב שמען. אבל דן או אוסו לטלטול, נר שדלג בו נפט, הוא מסריח. אפילו רב שמען מודה שהוא מוקצה אחרי שהנר קבע, הוא נשאר מוקצה. כי הוא לא ראוי לשום דבר. הוא לא ראוי אלא להדליק בו שוב נר. אדם לא יניח בו שמן או משהו אחר כי הוא מסריח. להדליק נר אסור בשבת. ומילא הוא לא ראוי לשום דבר, גם רב שמא מודה שהוא מוקצה. מסביר הראש, למדנו בדף מ"ד, נר של חרס שדלק בו שמן. רב יהודה סובר, אפילו שעכשיו לא דולק נר ישן, הוא מוקצה, אפילו שבכניסת השבת גם לא דלק. מוקצה מחמס מיוס. רב שמא חולק, לס למוקצה מחמס מיוס. כאן רואים, רב יהודה אומר שכן. המסביר הראש שם זה אכן מאוס, אבל אפשר בכל אופן קצת להשתמש בו, להניח בו קצת שמן כדי לסור בו ידיו. מה שאין כנר נר שהשתמשו בו לנפט שהוא מסריח לא ראוי לשום שימוש סובר רבי יהודה שרב שמא גם בזה, בזה מודה רב שמא שהוא מוקצה. כך אומר רבי יהודה. רבי ורבי יוסף דאמרת היו דנפט גם נר שדלג בו נפט נם שורל לטלטול אחרי שהנר קבע. מה טעמו? מה טעמם של רבי ורבי יוסף? מביאה הגימור המעשה. רב אבי העיק לבירו והתארח אצלו. ומאיסן בעיקר קרעי בתינא. הנעליים שלו היו מלוכלכות בתית. הסיבה הפורייה קמי דרובה. הוא התיישב על מיטה לפני רובה עם הנעליים שלו, והנעליים שלו לכלכו את, ה... את המיטה. איקפד רובה. אז זה שהוא מלכלך את המיטה. בואל את אז הוא רצה לצייר אותו בשאלות. הוא חשב שלא יהיה לו מה לענות. אז הוא רצה לצייר אותו בשאלה הזו. עומר ליה, שאל, שאל אותו רובה, מי תימר רבי ורבי יוסף דאמרי תרווי ושרגי דנפט דנא משורי לטלטולי. זה הרי לא ראוי לשום דבר, אלא להדלקה. עומר אויל וחזי לכסוי בומוני. יש כן דבר ש... שאפשר לעשות בו בשבת. אפשר לקחת אותו ולהשתמש בנר הזה של נפט במקום פקק. יש לו רוצה לכסות כוס, רוצה לכסות בקבוק, יכול להשתמש בזה. לעניין זה, לא אכפת לאנשים שמסריח מהנר. ממילא הוא לא מוקצה לרב שמען. שאל אותו רוב, אם כך, שום דבר לא יהיה מוקצה בשבת. אלא מעטו כל צרוירוי שבחוצר, כל צרורות, אבנים קטנות, חצץ, שמנחות בחצר, שזה לכולל ממוקצה, מוקצה מחמאס גופוי, כי הן לא ראויות לשום שימוש. ותאולטלין, אוהיל וחזה לכיסוי, באומון גם איתם אפשר לכסות כלי. אומר לי, או נר של נפט, אי כתוירס כלי עלי. הוא כלי, הוא כלי להדלקה. אלא מאי, בשבת הוא לא ראוי לכלום. כי דברים אחרים לא יניחו בו קום מאוס, ונר אסור להדליק בשבת. אבל יש עליו תוירס כלי, לכן מספיק שיש איזשהו שימוש קל שאפשר לעשות איתו, לחסות בו כלי, כדי לומר הוא לא מוקצה. הענה, אבנים שמונחות בחצר לקטוירס כלי עלי, אין עליהם שם כלי. הם אלה זה שהם רואים לשימוש קל שכל דבר ראוי לחסות בו כלי, זה לא יכול לתת איזה שם כלי להסיר מזה מוקצה. זה שאפשר לחסות כלי, יכול רק לומר שדבר שיש עליו תורס כלי, רק בשבת עצמה אין לי מה להשתמש בו, אחרי שבת אני אוכל, אחרי שבת אני מדליג בונר. שבת עצמה אני גם יכול לעשות משהו, זה גורם שלא יהיה מוקצה, אבל זה לא יכול לתת לאבן שם כלי. מביא לו ראייה רב אביה מי לו תנאים? השעירים שרשרת והנזומים והטבויס, כל מיני תכשיטים. הרי הן ככל הקהילים הניטולים בחוצר, מה הכוונה? בעזרת השם נראה בהמשך בפרק בימי אישו, חכומים גזרו שאישה לא תתקשט בתכשיטים, לא תצא עם זה לרשוס אורבים. למה? במלבוש מותר לצאת לרשוס אורבים בשבת. אלא, חכומים חששו שמא היא תעמוד ברחוב, היא תרצה להראות לחברה שלה את התכשיט, היא תסיר את התכשיט מהגוף שלה, והיא תראה את זה לחברה, והיא לא תשים לב, היא תלך כרדה לדמס, והיא תטלטל את התכשיט דלה דמס ברשוס שלא יהיה בדרך מלבוש. לכן אסרו להתקשט בתכשיטים. כפי שנראה שם, יש סוברים שהגזירה הייתה שגם בבית, בחצר, בשוס יוכיד, גם לא תתקשט. לא לובשים תכשיטים בשבת. בכל אופן, הרי ככל הקדם הנתונים בחוצה, אפילו שהם לא ראויים לשימוש בשבת לתכשיט, מותר לטלטל אותם, הם לא מוקצה. ואו מראו למטה, אויל ואי כתוי רס כלי עלי, יש עליהם שם כלי, ואחרי שבת ילבישו אותם. ומילא, מספיק שבשבת אפשר לעשות בהם איזשהו שימוש קל, כדי שלא יהיו מוקצה. אוכנה מאוהל וי כלי עלי. אמר רב נחמא ברי צחוק בריך רחמונה. ברוך הרחמון, ברוך הקדוש ברוך הוא. דוליקה סיפר רוב לרב אביה. הקדוש ברוך הוא נתן בפיר בביה תשובה על וכך לא הצליח רוב ולבייש <אח> אותו. <אח> רומלה אביה לרבי. אביה הקשה סטיר לפני רבי. טניה למדו בברייסם מויסר השמש שבנר בשבא כאורו אוסו. מי גודיס קרצו לבן השמושה, שס לכולי יוימי. ורבי שמעין מה הוא לא סבור מי גודיס קרצוי. אבל לרבי שמעין לסלם הוא קצה. ורומינו למדנו מישנה במסכס ביצה. רבי שמעין הואימו, כל שאין מומו הניקר מערב יום תב, אין זה מן המורחון. אדם נולד לו בכור, צריך לתת אותו לכהן. בכור באימו תוירו נותנים לכהן. הכהן, מה הוא עושה איתו? אם הבכור תם, צריך להביא אותו לביסם מיקדוש, להקריב אותו לקורבן. אם הוא רוצה לאכול אותו בבית... כלבוכים האחראי בזמן שביסמיקדוש חרב, אין לו אפשרות להקריב אותו, מה הוא צריך לעשות? להמתין שיפול בו מום. ייפול בו מום קבוע, ילכו למומחה, שיקבע שזה מום קבוע, ויתיר לשחוט אותו. כל שאין מום מניקר, נפל בו מום, אבל לא הלכו לחוכם לבדוק אותו לפני יום טב. ביום טב סובר רב שימי, כמו שמבואר שם במסכס ביצה, אסור להורות או יראה על בחור שהוא מום ביום טב. זה כמו אירוע אז דין, שחכמים אסרו לפסוק דין ושעה בזבי יום טב. ממילא אפילו שהחוכם כן עבר על האיסור והורה, כן, זה מום אתה יכול לשחוט את זה? אסור לשחוט אותו ביום טב. למה? אין זה מן המוכם. בכניסס היום, הוא לא היה מוכן. לא היה להיתר לשחוט אותו. הוא נשאר מוקצה לכל היום טב. רואים שרב שמעין כן סובר מיגוד איסקה צוי לבן אשמו שס, איסקה צוי לכולי יומי. אז אם זה מה שהוא אומר, לעניין נר, שמוי שר השמש שבנר, מותר. ענה לו רבה, או חשתה, מה אתה משווה בין הנידונים? אוסום בנר אודום יושב ומצפה, אם הוא עושה איתכו בנרוי זה לשון מליצית, לא מתכוונים שהוא מצפה שיכבה, הוא רצה שידלק. הקופונים, הכוונה היא, כמו שלמדנו שם אחרי המשנה בדף מ"ד, בקערה שיש בה הרבה שמן ל-24 שעות, גם רב שיר מודה שזה מוקצה, כי הוא לא חושב שהנר ירבה באמצע שבת. רק בנר שהוא הניח בשמן לשלוש, ארבע, חמש שעות, עשר שעות, והוא יודע שבאמצע שבת הנר יכבה, הוא לא מסיח את דעתו מהנר. זה הכוונה, יהושע מצפה. וכמו שאמרנו שם, הראשונים מסבירים, שאפילו שלכאורה מהשמן הוא כן יקצה את דעתו, כי השמן הוא לא חשב שירבה באמצע, אבל בגלל שלא מקצה דעתו מהנר, מהפמות, הוא כבר לא מקצה דעתו גם מהנר, מהשמן, וברגע שהנר קבע לפני הזמן, מויסר השמש שבנר אינו מוקצה לפי רב שמן. אבל אוכל בליאם בחור, עוד דומיישום מצפה מוסא איפול במום. מיימר אומר לעצמו, לפני יום טב הוא חושב כך, מיימא מדנופל במומה? ואם תצלם מדנופל במומה? מיימא מדנופל במום קבוע? ואם מדנופל במום קבוע? מיימא דמזדקק לכוכם? כאילו לכוכם אסור לפסוק ביום טב. ומי לא מסיע ארדתו. וטייסס מוסיפים שלאו דווקא כשיש את כל המיימאס, מיימאד דנופל, מיימאד דמזדקק, הרי כמו שאמרנו מקודם, הגמור בביצה מבארת שמדובר אפילו באופן שהמום כבר נפל מערב יום טב, רק חסרה הורי אס החוכם. מספיק מיימר אחד, חסר כאן הורי אס החוכם, שלחוכם אסור להורות לא ביום טב, זה גורם שהוא לא ישו מצאפה, בזה רב שמא גם שאומרים מיגוד איסכה צואלה, כניסס היואים, איסכה צואלה, כולה יואים. מוסי ורומם בר חומם למדנו מפירים נדורים בשעבס, ונשאר לנדורים שלצורך השבס אישה שעשתה נדר, למשל, היא עשתה נדר, היא לא תאכל לחם. מגיע בשבס הבעל שומע מהנדר, ביום שומו יכול להפר לה, אומר מופלוך והנדר מותר והיא יכולה לאכול. ואמי, מה תעזור האפורס נדורים? לימה מיימא דמזדקק לובל. כתוב שהוא יכול להפר לה והיא תוכל לאכול. למה היא תוכל לאכול? היא נדרה בערב שבת, היא לא תוכל לחם. אז הלחם נהיה מוקצה. הטייסס מסבירים של קופונים לעניין אכילה, או באופן שהיא אסרה את זה על כל העולם, אין שום בטייסס הקופונים, זה נהיה מוקצה, בכניס לסיום. אחר כך הבעל מפר, מה יעזור שהוא מפר? יהיה אסור לה לאכול. כי היא אומרת, מי יימר דה מזדקק לבעל, כמו שאמרנו מקודם, מי יימר אחד גם מספיק. מי ימין מזדהקק לכוכם, גם כאן היא חושבת לעצמה, מי אומר שהבעל יפר לי את הנדר? מי מקצה את דעתה מהלחם לכל השבת? ולמה למדנו שמותר לה כן לאכול את הלחם אחרי שהבעל מפר? או נהגי מורה, או סומקת הרב פינחוס משמי דרובה. דומה רב פינחוס משמי דרובה. כל אנוי דרס על דז, באי נוי דרס. לכתחילה שהיא עשתה את הנדר. היא עשתה אותו כאילו על תנאי, אם הבעל יסכים, הנדר יחול, אם הוא לא יסכים, אז לא. אז לכתחילה היא סומכת על זה, כשהבעל ישמע, הוא יתיר לה את הנדר, והיא לא מסיכה דעתה מהדבר מה, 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 מה שנדרה ממנו. למעייס היא מתקשים, מה בכלל הייתה הקושייה? הרי שם, כמו שאמרנו, אסור לחוכם להורות על מום ביום טב. מה שאם כן כאן, מותר לבעל להפר. אז מה ההשוואה? פייספס, אסי שונים, תרצים. הריטבו אומר שהגימור בהווה מיניה, בקושייה הבינה, שעיקר הנקודה של מי יימר, שגורם, שרב שימן מודה, שאומרים יגודיס קצו, זה דבר שתלוי בדעת אחרים. נר לא תלוי בדעת אחרים, הוא יודע שהנר ירבה אחרי כמה שעות. אבל דבר שתלוי בדעת אחרים, אדם מצא דעתו. ולכן, מה זה משנה אם תלוי בדעת חוכם, שאסור לו, או שתלוי בדעת הבעל, שמותר לו, אבל שתיהם תלוי בדעת אחרים. ואז זה הגימור עונה שלכתחילה היא נודרת תושמע, למדנו, הזכרנו מקודם, נשאולים לנדורים של צורך השעבס בשעבס. מותר ללכת בשבת לחוכם, לשאול לנדר שהוא עשה, שחוכם יתיר לו את הנדר, אם זה דבר שצורך השעבס, למשל, הוא נדר שלא יאכל, שבת צריכים לאכול. ואחרי שבא, ש... ש... שהוא יתיר לו, הוא יאכל את הלחם. והמאי? בכניסת השבת הלחם היה אסור לו. לימי מי אימא למזדקק לחוכם? עונה גימור אוסום, אילו הם יזדקק לחוכם? סגילה בגימילא דיואי טויס, זה דבר קל למצוא, גימילא דיואי טויס, שאם אפשר להסביר להם, הם מבינים, הם יכולים כבר גם להתיר נדר, זה דבר קל למצוא, ומילא אין כאן אסוך אז גם בזה יוישו מצפה. אבל לא חמי, אם אני מזדקק לכל חוכם, להתרת בכור, צריך חוכם. אומר רש"י, אם זה מום שכל אחד מבין שזה מום, חסר לו רגל למשל, כל אחד יכול להתיר. אבל אם זה מום שצריכים לבדוק אותו, כל ידכס מומים, צריכים דווקא מומחה. בזה יש מי אימה, מי אימה בזרקק לכלכוכם. רומה לאביי לרב יוסף עוד סטירי קשה אביי. מי אומר רב שמן קופסו מוטו לטלטלו. קופסו אין? לאי קופסו לאי. זאת אומרת כל זמן שהנר דולק, גם רב שמן סובר שאסור לטלטל את הנר. מאי טיימה? הרב שמן לא סובר מוקצה. אלו מאי? דיל בבעדי דנוקית לא קופסו. רב שמן חושש בשעה שתטלטל את הנר, הנר יכבה. הרבה פעמים כשמטלטלים נר הוא קבע. מה אכפת לי שאני אריבה? או שהמין אלה רבשים, רבשים הם בעצמו דו אומר, דובו שיום עסקיו מוטר. כבר למדנו כמה פעמים, דתניה. רבשים אינו אמור, גוירר דום קיסם, מיטה וספסון. אפילו שיש סיכוי שיעשה חריץ בקרקע, ואדם שעושה חריץ, בסודה חי משום חירש, בבית חי משום בוייני. ובלבד שלא יסכם לעשות לא חריץ, אם הוא לא מתכוון, וזה לא פסיק רישה, כפי שדיברנו כמה פעמים, זה לא מחויב המציאות שיצא כחריץ, מוטר. אז כך, כך גם כאן, מה אכפת לי שמטלטל את הנר? יש שיקוי שהנר יכבה? לא אכפת לי, הוא לא מתכוון לכיבוי הנר, הוא מתכוון לטלטול הנר. ענה לו רב יוסף, יסוד גדול. כלי חדיחי מחב מי כאיסורי דאי רייסי. כל דבר שהוא מתכוון לעשות אותו, יש איסודי רייסה, כמו כיבוי הנאו, שאם אדם מכבה, יש כאן אב מלוכה של כיבוי. כי לא יהיה מכב, גם אם הוא עושה פעולה אחרת של טלטול למשל, הוא לא מכבה לכיבוי. אבל יכול להיות שיהיה כאן כיבוי, גוזה רב שמא מדרבנון. כל מה שרב שמא נתיר לגרור כיסא, זה רק קולי חלקי מחב מי כאיסורי דרבנון, אדם... שמכוון לעשות חריץ, הוא רוצה עכשיו לעשות חריץ, הוא רוצה לחרוש את שדהו, במקום לקחת מהדר, מחרשה, הוא לוקח כיסא, לוקח כיסא ועושה חריץ. מדוי רייסו הוא לא חייב. אין לך שינוי גודל מזה, זה כלה אחריה, זה שינוי. מדרבנון אסור, דבר שעשו רק מדרבנון, כי לא ימכרבנו שור רבשים מלכתחילה. ממילא, אין כאן קושייה, כי כל היסוד של אין ימכרבנו שרבשים מנתיר, זה דווקא בדבר שאם הוא יכוון, הוא יעבור רק אליסו מדרבנון ולא אליסו ד מוסי ורוב למדנו מישנה בכילאי וכבר הזכרנו את המישנה הזו בדף חופטי סומט בייז. מויכרי כסוס, אנשים שמוכרים בגדים ומוכרים גם בגדי שעטנז לגויים, מויכרין כדארקום. בזמנם, מה הם עשו? הגוף של המוכר שימש כקולב, הוא הלביש על עצמו כמה מעילים, הוא הלך עם זה בשוק והראה לאנשים, אתה רוצה את המיל הזה, רוצה את המיל הזה. מותר לו ללבוש גם מעילי שעטנז. ובלבד שלא יסכם בחמו להגן על עצמו מפני החמו ובגשו מפני הקשומים אם הוא לא מתכוון לאנוע סלווישה, שטנז זה אסור רק באנוע סלווישה, אין לו כאן אנוע סלווישה, אפילו שיכול לצאת כאן אנוע, אבל הוא לא מתכוון לזה, מותר. המשנה הזו כרב שמען, דוב השני מסכם, וכפי שטייסס אומרים שם, זה לא פסיק רשש הוא יעלה מזה, יש לו בגדים אחרים חוץ מזה, מותר. והצנועים שמחמירים על עצמם, מפשילים במקל אחוריהם. הם שמים מקל על הכתף, שמים על זה קול Ee, על זה הם תולים. ואוכל, דכי מאיסור דוי רייסה איכה. אם הוא התכוון לאנוס מלבוש מהבגד שטנז, הוא יעבור על איסור מדוי מדוירייסה של איסילבא שטנז. בכל אופן, כאילו אי מכבן, שורר רב שמא לכתחילה. רואים מפורש דלויקר רב יוסף. רב שמא נתיר דוב השם מסכוון גם בדבר שאם הוא מתכוון יש איסור דוירייסה. אז שוב חוזרת השאלה, למה עשה רב שמא לטלטל נר בשעה שהוא דולק? מה אכפת לי שמא ייכבה? לא אכפת לי שהנר נרבה, הוא לא מתכוון לכיבוי, ודוב השם יזכב את עיר רב שמען. אלו מרובה, באמת האיסור משום מוקצה. אפילו רב שמען לא סובר מוקצה, ענך לנר, הפמות, הכוסית, שמן, ופסילו, אויל וכל שלושתם, דנאסה בוסיס לדובר אוסר. מה הם נעשים בוסיס? הם נעשים בוסיס לשלבת. השלבת היא מוקצה לכול העלמה. למה? יש כמה הסברים, שלבת היא מוקצה. השלבת היא בוקצה גם לרב שמן. הנר, השמן, הפתילה, הם הבסיס לשלבת, אומר הריטבו, בלעדם אין לשלבת קיום. הם הבסיס, הם הקיום שלו. השאלה של, של השלבת, בבוסיס לדובר עוסר, רב שמן גם מודה שהוא מוקצה, ולכן כל זמן שהנר דולק, וכל הנר, שמן, פסילו, בוסיס להם. ודאי שרב שימן מודה שהנר אסור בטלטור משום, משום מוקצה. רק אחרי שהנר כבה, אז מתיר רב שימן כולו סובר מגודי סקצו לבן אשמושס, סקצו לכולי יומי, באופן שישו מצפה שבאמצע שבת המוקצה יסור מהנר מהדבר. עד כאן דף מ"ו.